גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה, עם מירי סדיק. שלום וברוכים הבאים לגרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. והיום, לקראת המשחק במסגרת סיבוב ח', נדבר עם מי שהביא את הגביע החמישי למכבי חיפה, אריק בנאדו. בואו נתחיל. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה. ביום שבת, השבעה בינואר, בשעה 4:30, באצטדיון סמי עופר, זה מתחיל רבותיי. המסע לגביע המדינה יוצא לדרך. ומטרתנו הוא להגן על התואר, זה שחיכינו לו 18 שנה. מכבי חיפה תפגוש את מכבי פתח תקווה במסגרת סיבוב ח'. ביחד משאירים את הגביע בבית. ועכשיו אני רוצה להגיד שלום לאריק בנאדו. שלום רב. אריק, מה שלומך? בסדר גמור. איפה אני תופסת אותך? בבית. אריק, אני רוצה לחבר אותך לחוויה 1998, הבאתם את הגביע החמישי למכבי חיפה, בוא תספר לי על החוויה הזו. כן, זה היה גביע די מתוק, בערכה נראה לי נגד הפועל ירושלים, גול של סרגי בלנצ'וק. ואלון, כן. ועוד גול של עמה מזרחי אחרי בישול נדיר של אברהים דורו. הייתה שמחה גדולה. ולא הייתה הכרעה בתום 90 דקות, נכון? היה הערכה? כן, זה היה בערכה, קראנו את המשחק בערכה, נפסקת ב-90 דקות, הגביע מרגש, הוא היה שמחה גדולה. ולי זה היה הגביע הראשון במכבי חיפה, כי בגביע של שנתיים שלוש לפני הייתי, לא הייתי בקבוצה, אז ככה, זה מבחינתי היה מאוד, ברגע מאוד מאוד מרגש. גם נבחרת בחצי גמר, שניצחנו נראה לי 5-2 את אשדוד, וכבשתי שער בחצי גמר. כך שמבחינתי זה זיכרון מאוד מתוק. זה היה באצטדיון רמת גן, היו 35,000 צופים, נכון? כן, כן. הייתה אווירה יוצאת מן הכלל. עד כמה באמת הקהל הוא משמעותי באמת במשחק הזה? קהל תמיד משמעותי. ובתקופה הזאת, גם זו הייתה תקופה שמכבי חיפה הייתה בגביע, תמיד מגיע שלבים הסופיים. אני לא זוכר גמר, היינו הרבה... אני חושבת שהיא סיינית להגיע לגמר ולא לקחת. מה זה? כן, בגמר שמגיע לגמר, הקהל של מכבי חיפה תמיד בא מהמונה ולא יצא רמת גן, ותמיד כמעט הם היו את האצטדיונים, ואני מניח שפחות איזה 20,000, אם לא יותר, היו ירוקים במשחק הזה. והייתה אווירה נהדרת, וגביע מאוד מאוד משמח. מה אתה חושב באמת על ההגרלה מול מכבי פתח תקווה? הגרלה קשה לשלב הראשון לדעתי, אם פתח תקווה קבוצה נמצאת במומנטום טוב, וזה קצת מוקש למכבי חיפה, אבל לקחת את הגביע צריך לעבור משחקים קשים, וזה משחק קשה. אני לא יודע, זה בחיפה או בפתח תקווה? בחיפה. זה קצת יתרון קל שזה בחיפה, אבל זה משחק מאוד מסקרן את האמת בשלב הזה. וזה לא משנה מה, תמיד בסופו של דבר זה לקחת גביע צריך לעבור משחקים קשים, זה לא משנה באיזה שלב, זה יכול להיות בשלב בהתחלה וזה יכול להגיע פה מחצי גמר או ברבע גמר או אולי בגמר, אז כך ש... מכבי חיפה באמת ידועה לקחת באמת את ההגרלות הקשות, את הקבוצות הקשות. כן, אבל בוא נגיד שבדרך כלל אם אתה מצליח לעבור את זה, אתה מתחזק ומתחזק במומנטום, עד כמה שאפשר ליצור מומנטום בגביע. זה באמת, כל משחק הוא בפני עצמו, אבל אתה יודע, אתה עובר משחק קשה, זה נותן לך ביטחון. כן, זה משחק מאוד מסקרן את האמת. מאוד מעניין לראות מה תהיה תוצאה. שתי קבוצות שכאילו, כביכול בצמרת של ליגת העל כרגע, חלק העליון יותר. נכון. משחק מסקרן מאוד. תגיד לי, מה דעתך באמת על השינויים שמכבי חיפה עוברת? אני פחות רוצה להיכנס למה שמכבי חיפה עושה כרגע, אתה יודע, קיבלו החלטות לא קלות, אבל כנראה שהאנשים המקצועיים שם כנראה שהם יודעים מה הם עושים. קצת מבחינתים על זה, אולי שחקנים שנדעו במחלקה עובדים, אבל החליטו מה שהחליטו, וצריך לכבד את ההחלטה הזאת. אני מקווה שבסופו של דבר זה יעשה טוב למכבי חיפה. אני גם מקווה, ואני מקווה באמת שנעבור את השלב הזה. אני רוצה להודות לך, אריק. תודה רבה. ולאחל לך שנה אזרחית טובה. גם לכם. ביי תודה, ביי. ביי. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה. עד כאן פרק נוסף של גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. תמשיכו לעקוב ולהזין דרך הפייסבוק, האתר והאפליקציה של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. תודה לאריק בנאדו, תודה לכם על ההזנה,
ובהצלחה למכבי חיפה במסע לגביע המדינה. אני מירי סדיק, יאללה ירוק. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה.